קריית טבעון, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, עם ישראל עדיין נמצא בימים של לחימה, הם הגיעו לכאן גם עד הצפון הרחוק, צערנו הרב בין לאויבים שלנו מבחוץ, שזה איראן, תימן, סוריה, לבנון, עזה, חמאס, חיזבאללה, לצערנו הרב לפעמים גם מהאויבים שלנו, מתוך הבית שלנו, שאנשים שעדיין שואלים כתנים, מחבלים כרמים, הרי הם נראים לך כשואל, ושואל זה חיה יפה, אבל הם מחבלים כרמים. זאת אומרת, החיצוניות שלו זה לאו דווקא מעיד על הפנימיות שבו. זאת אומרת שעכשיו הבן אדם בא ומדבר איתך על דברים נשגבים שהוא רוצה לטובתך, כמו השואל, הרי השואל הוא הרמומי. אתה רק לא יודע שהוא בא לחבל וזה בעצם זה לרעתך. אז יש לנו לצערנו הרב, אין בתוך המדינה, אין באגף המדיני, אין באגף הביטחוני, שואלים כתלים, מחבלים כרמים, ולצערנו הרב זה מה שאומר גם הנביא, מיהרו בנייך, איך הוא אומר? מיהרו בנייך, מהרסייך ומחריבייך, ממך יצאו. זאת אומרת שהמהרסים והמחריבים זה מתוך הבית, גם שמדברים בימים האחרונים לצערנו הרב על משהו שנראה ונשמע כמו בגידה ומערכת הביטחון שוללת את העניין של הבגידה כדי לא להוריד את המורל מהציבור, כדי לא להוריד את המורל של החיילים שלנו, שלא להוריד את כל המורל של המדינה, אבל כולנו פה יודעים שהיה משהו שקרה, לא יודעים עדיין מה קרה, לא יודעים אפילו אנחנו נדע מה קרה, אלא רק עד גיל 120 בעזרת השם, אנחנו נדע מה היה ואיך זה קרה, ומה היו באמת השלבים של פרוץ המלחמה וההרס והחורבן שקרה לנו במדינה. קודם כל נגיד שכל השיעור תורה הזה בעזרת השם יהיה להצלחה את כל חיילנו בעזרת השם, וכל כוחות הביטחון, ולהשבה של כל החטופים בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. במעבר חד נגיד לאירוע שהוא משמח מאוד של אהוב ליבי היקר הקדוש רועי עובד, שהשיעור הזה היום הוא מוקדש להצלחתו ולהצלחת כל המשפחה בעזרת השם ולשמירה, שהיום הוא חוגג יום הולדת בעזר השם 36, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו הטוב ושנותם ונעימים בעזרת השם, ונשאיר לו גם את השיר קטן, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לרוני, רוני הצדיק שלנו, רוני, שבעזרת השם, השם ייתן לך כלבבך הטוב וכל הצדך ימלא בעזרת השם, ושתזכה לראות בשמחת כל יוצאיך לצאיך בעזרת השם, ושתאריך ימים ושנות חיים, ושתמיד תמיד תמיד תגדל ותפרח, אין ברוחניות, אין בגשמיות בעזרת השם, ושתזכה שכל בניך ובנותיך יהיו בתורה לעד ולעולמי עולמים, אמן. זאת הברכה הכי טובה שיש, תאמין לי. זה גם חלק מהשיעור שלנו היום, ושלהבדיל אלף אלפי הבדלות, שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמת תרז דהן בת אסתר זכרון לברכה, תהיה נשמת צורה בצורה חיים, וגם שלא נשכח שהצילום והעריכה שיש לנו פה היום, הם יתרמו כמובן בעילום שם, לעילוי נשמתם של חביבה בת פנינה זכרון לברכה, יוסף בן שרה זכרון לברכה, ועובדיה בן אסתר זכרון לברכה, רוח השם תניחנם בגן עדן. אמן. קהל קדוש, באתי לדבר היום על איזה נושא שהוא מיוחד מאוד מאוד בעם ישראל, מאוד נפוץ בימים האלה, מאוד אנשים, אני חושב שזה הדבר שמחבר את העם, יכול להיות הכי הרבה מכולם. עם כל זה, זה דבר שתמיד צריך להתחזק בו, זה דבר שהתורה דורשת מאיתנו חיזוק תמידי בו. תבינו עוד מעט על מה אני מדבר, ותבינו שאולי זה לא רק מה שחשבנו, אלא זה דברים שלא לכל אדם יש אותם. זאת אומרת, יש תכונה בבן אדם שהיא נטועה בו והיא לא נטועה בו, שקיבלנו אותה מהאבות שלנו, אבל לא בטוח שבכל יהודי יש את הדבר הזה. אומרת התורה, אומר רבי אליעזר פאפו בספר שלו פלא יועץ, חסד הוא עמוד העולם, שנאמר עולם חסד ייבנה. והוא מהדברים שאדם שעושה אותם, אוכל מפירותיהם בעולם הזה,
והקרן קיימת לו לעולם הבא. שמה זה הדברים האלה? המשנה אומרת שיש דברים שאדם עושה אותם ומהפירות שלהם הוא אוכל מהעולם הזה. שהוא, הוא, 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 הוא נהנה מהמצווה הזאת, זה כאילו הפרי בעולם הזה. והקרן היא קיימת לו לעולם הבא. איזה מצוות? אומרת המשנה. גמילות חסדים, ביקור חולים, מה עוד? הכנסת אורחים, השכמת בית הכנסת, הבאת שלום בינם לחברו, בין איש לאשתו. ואומרת המשנה, ותלמוד תורה זה כנגד כולם. זאת אומרת, התלמוד תורה שווה בעצם את כל המצוות האלה. אבל, אומרת הגמרא, בתלמוד הירושלמי, וגם בבבלי, התורה שם היא כותבת, אמר אבונה, כל העוסק בתורה בלבד, ואומר, רק תורה יש לי. דומה כמי שאין לו אלוה. מי שאומר, רק תורה אני לומד, ויושב כל היום ולומד תורה, הוא אומר לך, תגיד לי, אבל מה עם המצווה של הצדקה? לא, אני לומד תורה, למה? כתוב במשנה. בסליחה, המשנה אומרת, תלמוד תורה כנגד כולם, אז מה? אמר לו. אומר אבונה, כל מי שעוסק בתורה בלבד, ללא גמילות חסדים, דומה למי שאין לו אלוה. דומה, כי אם לא אין לו הקדוש ברוך הוא. אבל זה יכול להיות, הרב. אני לומד תורה. נכון. אבל מה כתוב בתורה? התורה מביאה את האדם לידי מעשה. אומר הספר, יש ספר קדוש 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 בעם ישראל, קוראים לו נתיב משפטיך. ככה הוא כותב. הוא כותב, מה יקר חסדיך אלוקים ובני אדם בצל כנפיך יחסיון? אומר במדרש ילקוט שמוני רות רבה, גדול גומלי חסדים שאינם חסים תחת כנפי הארץ, לא תחת כנפי החיות ולא תחת כנפי הקרובים, אלא רק תחת כנפי השכינה, שנאמר, מה יקר חסדיך אלוקים? מה יקר בשביל השם יתברך? שאנשים עושים חסדים. חסדים אצל הקדוש ברוך הוא זה במעלה הראשונה. ולפיכך אמר שהוא דומה כמי שאין לו אלוה, רק כאשר הוא בעל גמילות חסדים או מסתובב בצילו של הקדוש ברוך הוא. למה? כי מי שעושה גמילות חסדים עם הבריות, הוא נמצא תחת כנפי השכינה, שנאמר, מה יקר חסדיך אלוהים, מה יקר לשם, ובני אדם בצל כנפיך יחסיון, מה יקר לשם? חסדיך. שבן אדם עושה גמילות חסדים, זה יקר לפני הקדוש ברוך הוא מאוד. ויש אנשים, ואני אומר לכם את זה פה היום, ומזה אני אולי אתחיל קצת מהשיעור היום, שאני רוצה שמהשיעור הזה אנחנו ניקח הרבה דברים לחיים שלנו, דברים שאולי לבית שלנו, אולי אפילו לעבודה, אולי אפילו דברים שלא חשבנו עליהם אפילו אי פעם. יש אנשים שנמצאים במשרות גדולות. הוא עכשיו בעל רשת של איזה חברה מאוד מצליחה, חברה מאוד גדולה, חברה מצליחנית, או אפילו מנהל בכיר באיזה חברה, שתחתיו יש איזה 300, 400, 500 עובדים. אתם מסכימים איתי שזה גג, נכון? בן אדם הרגיש שהוא פרחן, כן? הוא באיזשהו מקום, הוא מרגיש קצת גבוה, כן? רק הוא לא מבין שלפעמים הקדוש ברוך הוא שם אותך במשבצת מאוד גדולה, כדי שתסתכל על האנשים הקטנים, לא על האנשים הגדולים. כי אתה בלבל עם האנשים הגדולים. כיף לך להיות במחיצתם, כיף לך לשבת בכיסא של החברה, שכולם באים ומבקשים ממך עזרה. אתם יודעים איפה למדתי את זה? ומזה אני אתחיל את השיעור, כי אני חושב שמי למעלה, תמיד צריך לרדת קודם כל למטה. בן אדם גדול, צריך להסתכל על מי? על האנשים הקטנים, לא על האנשים הגדולים. כתוב בתורה, אלה תולדות יעקב יוסף, בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בילה ובני זלפה. בואו תבינו, יוסף זה הילד הכי קטן של יעקב אבינו. אבל כתוב שיעקב אהב אותו מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, הילד הכי קטן. אבל זה לא מה שהיה הכי חזק ביוסף. אני רוצה שתבינו משהו. רש"י כותב, למה כתוב בפסוק, והוא רואה את אחיו בצון, בני בילה ובני זלפה? תקשיבו מה הוא כותב רש"י. כלומר, היה רגיל אצל בני בילה ובני זלפה, למה? לפי שהיו אחיו הגדולים, התותחים, הכבדים, מבזים אותם,
את מי? את בני השפחות. למי הוא היה הולך? הוא היה גבוה. הוא בסוף היה הבכור. בכור שורו הדר לו. זה הוא, זה יוסף. הוא היה בסוף בכור. הוא היה מהילד הכי קטן, השם עשה אותו בסוף הילד הכי גדול. למה? תדע לך, שאתה מסתכל על האנשים הכי קטנים, על האנשים שאף אחד לא מסתכל עליהם, על האנשים שתמיד צריכים עזרה, ואתה זה שמרמרים אותם, אתה מחזק אותם. זה מה שהמדרש אומר שהוא היה עושה. הוא היה מחזק אותם ומקרבן. היה הולך לא לספסל של המקובלים מאחורה של האוטובוס. היה הולך לאנשים האלה שאף אחד לא יושב על ידם, שהם היו נידחים. מי אלה? בני השפחות, בני בנידה ובני זלפה. ומה הקדוש ברוך הוא אמר? ואתה שמת לב למי שאף אחד לא שם לב אליו, רואה אותו ולא מתייחס אליו אפילו, ואפילו מבזה אותו, אני אעשה אותך כזה גדול שכולם יסתכלו רק עליך. ומה הוא נהיה בסוף? לא המלך של מצרים. הוא היה המלך של כל העולם. למה? הוא הסתכל על האנשים שאף אחד לא הסתכל עליהם. הוא היה עם האנשים, איך אומרים? לא מהפריפריה של הכי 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 למטה. דע לך, אם הקדוש ברוך הוא שם אותך במקום גבוה, זה לא בשבילך. זה בשביל שתעזור לאנשים אחרים, להרים אותם. אנחנו במהלך השיעור אנחנו נדבר מה זה הדבר הזה של הנתינה, מה זה הדבר הזה של החסד. אבל אני רוצה שתבינו משהו, גם בעולם התורה, שבן אדם חלילה לא מתגבר על מידת הגאווה, לא מתגבר, ובתורה לצערי הרב זה מצוי, של זה לצערנו אלפי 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 מקרים ומעשים בכל הגמרא, אין בחומש, שאנשים שהיו במקום מאוד גבוה, הרי מה היה עם פרו? פרו היה גבוה, מאוד, גם הוא היה המלך. אבל הוא אמר, מי זה אלוקים אשר ישמע בקולו? מי זה השם הזה שאמרתם? אני לא מכיר אותו בכלל. אמר למשה ואהרון, מה קרה? קדוש ברוך הוא מגביה שפלים עד מרום. מי שהיה שפל, הקדוש ברוך הוא מגביה אותו. אבל מה הוא עוד? משפיל גאים עד הארץ. מה הוא עשה לו בסוף? נתן לו וולה. למה? מה חשבת? שאתה יותר טוב מהשם? אין כזה דבר. קדוש ברוך הוא שם אותך במשבצת? תעזור לאנשים הקטנים, אל תעשו אותם עבדים שלך. אל תעשו אותם עבדים. אל תיתן להם לעשות דברים. השם עשה אותך גדול כדי שתעזור לקטנים. לא עזרת לקטנים? אני אעיף אותך מלהיות גדול. אין שום בעיה. תן לכם דוגמאות, יש איזה ראש עיר אחד פה בצפון, שבמקום לעזור לאנשים הקטנים, לאנשים שאף אחד לא מסתכל עליהם, מה הוא עשה? ניסה לדרוך עליהם עוד יותר. ניסה לעשות להם רע עוד יותר. מה השם עשה? הוזיז אותו. חביבי, ראיתי שאתה לא מתאים להתראות. למה? כי אתה חושב על הגדולה שלך. אומרת הגמרא, אומר התנא דבליהו, אוי לה לגדולה שמקברת את בעליה. אוי לה לגדולה שאינה מותירה דבר. תדעו לכם, בן אדם עולה לגדולה זה לא סתם. הקדוש ברוך הוא מעלה אנשים לגדולה זה לא סתם. אבל השאלה, מה אתה עושה עם זה? זה בחירה של חג. זה לא סתם שנהיית בעל מעמד. זה לא סתם. יש לזה מטרה מובהקת בחיים. לא סתם עלית לגדולה, לא סתם השם שם אותך. בוא נראה איך אתה מתנהג שאתה למעלה. לא התנהגת כמו בן אדם? הורדת אנשים למטה במקום לעלות אותם? אין בעיה, גם אתה תרד. ככה זה התורה. היה אחד, אני לא אעריך בזה, אבל רק כדי לתת לכם איזה דוגמה קטנה. היה אחד שכל חכמי ישראל, קשיבו טוב מה הגמרא אומרת עליו, כל חכמי ישראל היו לפניו כמו קליפת השום, כולם. הוא היה הכי חכם שיש. ומרוב שהוא היה גדול בתורה, מי נגלה אליו? הקדוש ברוך הוא. אמר לו למלך ישראל, ירובעם בן נבט, אמר לו, חביבי, תחזור בך. הוא היה מחטיא את עם ישראל. תראו מה הגדולה יכולה לעשות לבן אדם. קום לזכות אותם, הוא היה מחטיא אותם. בעבודה זרה, בחטא הכי קשה. הקדוש ברוך הוא מהרחמים נגלה אליו. אמר לו, תקשיב, תחזור בך. אני, אתה ובן ישי נטייל בגן עדן. מה אתה דואג? מה הוא אומר לו? מי בראש? מי הולך ראשון? אמר לו, אמרתי לך מי.
אני, אתה ובן ישי. מה הוא אמר לו? אנא לא באינה, אני לא בעניין מחילה. שמעתם? אומר המהרש"א, מביא את זה עין יעקב, אתה יודע למי הוא התכוון? מי זה בן ישי? זה דוד המלך. אמר לו, זה לא שהוא התכוון להיות לפני דוד, הוא התכוון להיות לפני הקדוש ברוך הוא. אמר לו, אני, אתה ובן ישי. אמר לו, זה לא לפני דוד המלך, זה לפני הקדוש ברוך הוא. תראו מה זה, הגדולה יכולה להביא את הבן אדם לידי שיגעון. ככה הגמרא אומרת. שהוא במעלה, ולא הבנת שהעליתי אותך לגדולה כדי שתעזור לאנשים הקטנים. לא לאנשים, לגדולים יש את כולם. אני אספר לכם איזה מעשה. הרבי מגור, רבי פנחס אלתר, זה היה אדמור, כזה תלמיד חכם גדול. מאחד מהאדמורים, כמדומני זה היה החמישי. מי שמכיר, ופעם היה בחסידויות, הלך לבקש איזה ברכה מהרב, או משהו כזה, זה, לפעמים זה עשרות ואלפי אנשים, מאות אנשים כל יום, שהיו באים לרבי, ולרבי אין זמן לכולם. זה כמה שניות אתה אצלו, אתה אפילו לא ממי שהיה פעם באיזה תפילה אצלהם. כל התפילה זה בעמידה, כי מי שבא להתפלל אצל הרבי אי אפשר, הרבי מגור, זה אנשים כולם רק של הרבי, אין כזה דבר. יום אחד בקבלת קהל, נכנס אליו איזה מישהו. נכנס אליו איזה מישהו ספרדי. מי שיודע, נכנסים לרבי כמו לרב קניבסקי. שתי דקות ואתה יוצא. שתי דקות זה הרבה, זה אתה חסד, זה חסד גדול. שאתה תת זה שתי דקות שם, אתה כמה שניות ואתה יוצא. מתעכב הבחור. דקה, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, לא יוצא. יש אחד שקוראים לו רבי חנינה, זה המשמש של הרבי. דופק. נכנס, רואה את הרבי. הרבי מגור יושב עם ספר, אורחות צדיקים, ולומד עם הבחור הזה, הבחור הספרדי. אמר לו, רבי, סליחה, יש פה אנשים שמחכים לרב. מה זה, כאילו, מחילה שאני אומר לרב, אבל יש פה אנשים. אמר לו, תקשיב, בן אדם בא אליי, בחור, אומר לי שיש לו קצת קשיים באמונה. מה אתה רוצה, שאני אברך אותו ושהוא ילך? מה אתה חושב, שהקדוש ברוך הוא עשה אותי רבי, רבי גדול, כדי שאלה מחוץ לארץ יבואו, כל האנשי עסקים יגור מחול, ואני אגיד להם, כן לקנות יחטה, לא לקנות יחטה, כן לקנות העסק הזה, שבגלל זה השם עשה אותי כזה רבי גדול? ממש לא. בשבילהם, בשביל האנשים האלה שצריכים חיזוק באמונה, בשביל זה השם עשה אותי רבי, כי הם צריכים להתחזק באמונה. לא בשביל האנשים הגדולים, בשביל איזה אנשים? הקטנים, שצריכים עזרה. יש כאלה אנשים שהם נכנסים לרב רק אם הם תורמים לרב, אם לא תורמים לרב הם לא. זה לא רב, לא בשביל זה השם עושה אותי רבי בשביל זה. ממש לא. רב, רבי זה אחד שעוזר לכולם. זה אחד שנותן ויש לו מענה לכולם. בזמן שלו כמובן, יש לו זמן שיעזור. אין שום בעיה, אבל למה השם עשה אותך כזה גדול? כדי שיסתכל על האנשים הקטנים. זה לא בשביל זה, זה לא בשביל משהו אחר. תדעו לכם, אומר את זה ספר חובות הלבבות, בשער הפרישות, כותב ככה, כוח הלקיחה שבאדם יותר מצוי אצל רוב בני האדם. יש שני כוחות בנפש האדם, כוח הלקיחה, כוח הנתינה. מה יותר חזק, כוח הלקיחה או הנתינה? הלקיחה, למה? קל לקחת, אתה אומר, למה? למה קל? למה? למה כוח הלקיחה יותר חזק מהנתינה? נו, תחשבו רגע. אומר חובות הלבבות, מכיוון שמבטן אימם הם רק מקבלים. ילד, מאז שהוא נולד, הוא בוכה, תן לי. אני רוצה לאכול, תן לי. הוא רוצה לשתות, תן לי. הוא, כל דבר, תן לי. ועד גיל מאוד מבוגר, ככה הוא כותב, זה כבר, ההרגל שלהם נפח להיות מה? טבע. רק לקחת, לא לתת. אומר, וזה גם הכוח שיש בחיות, להבדיל מבני אדם. חיה לא יודעת לתת, יודעת רק מה? לקחת. אומר, והכוח הבהמי, זה הכוח של הלקיחה. והכוח האלוקי, זה הכוח של הנתינה. כי אצל הקדוש ברוך הוא יש רק מה? לתת. אין לקחת. זאת אומרת, שאם ראית אדם
שיש לו רק לקיחה, אז מה הוא? מכוח הבהמי שבו. הוא עוד לא הצליח להתגבר על זה. אבל אם יש לו כוח נתינה, זה כוח אלוקי שבו. כי הקדוש ברוך הוא יש אצלו רק לתת. אין לקחת. של השם יתברך הוא רק יודע לתת. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. הקדוש ברוך הוא רק נותן. אפילו עד שכתוב בתהילים, נותן לבהמה לחמה. אומרת הגמרא על הפסוק הזה, אפילו בני אדם שעושים מעשה בהמה, הקדוש ברוך הוא נותן להם לחם. למה? כי הקדוש ברוך הוא יש לו רק נתינה. אם ראית אדם שיש אצלו רק נתינה, תדע לך בן אדם גדול. הוא בן אדם שכוחות הקדושה עובדים אצלו טוב. הוא בן אדם שהוא אף פעם לא יהיה לא אנוכי ולא אגואיסט. הוא תמיד נותן. הוא אף פעם לא לוקח. אמא אוהבת רק לתת. למה? היא לא אומרת אני אתן לו כדי שהוא יעזור לי בזקנה. אלא אני נותנת לילד שלי בלי כבולות נתינה. למה? כי זה הכוח של הנתינה. זה כוח אלוקי. זה כוח שהשם יתברך בה וטבע בנו אותו. אומר עוד, אצל הצדיקים תמיד כוח הנתינה הוא פועל. אם ראית מישהו רב, תראה אצלו אם עובד אצלו כוח הנתינה. אם הוא יודע רק לקחת ולא לתת. ועליו אומר הפסוק, עליו נאמר צדיק מה פעל. אם הוא לא פועל, משמע שהוא לא צדיק. צדיק מה פעל. אתה רוצה למדוד את הבן אדם, ככה גם אומר אורחות צדיקים. תראה איך הוא בנתינה. אחד, האבות הראשונים בעולם שלנו, מי זה? אברהם אבינו. למה הוא הראשון? הראשון זה מידת החסד. המידת חסד של האדם. זה אברהם. יצחק זה גבורה, זה תפילות. זה יראת שמיים. יעקב זה תפארת. מה זה התפארת? תפארת זה גם חסד וגם תפילה, ביחד יוצא תלמיד חכם. זה יעקב. יעקב איש תם יושב אוהלים. מה הוא? תלמיד חכם. אבל מה המידה הראשונה שצריך להיות ביהודי? חסד. דרך אגב, אמרתי את זה גם בשיעור הקודם שלי בראשון לציון. אמרתי שהיו חלק מהחטופים בעזה שאמרו שאלה ששבו אותם התייחסו אליהם גם יפה. נתנו להם אוכל, הייתה איזה מישהי שהעידה שכל הזמן הם כיבדו אותה ואף פעם לא... גם ששמרו עליה, לא עשו לה רע. יש כאלה שאמרו שעשו להם רע. והסתכלו עליהם בעין של רוצים לרצוח אותם. ויש כאלה שאמרו להם בדיוק הפוך. איך זה יכול להיות? אז אמרתי, בשביל לסבר לכם את האוזן, לאן השיעור הזה הולך רק שתבינו, כן? אז אמרתי בשיעור שם, שהייתה לאברהם אבינו שפחה בבית. קוראים לה אגר. אגר זאת אמא של ישמעאל. אומרת ה... אומר הבראשית רבה, מאיפה הגיע אגר? אמר רבי שמעון בר יוחאי, אגר זאת הבת של פרעה. שמעתם? הבנתם? פרעה ראה איזה ניסים יש לאברהם אבינו עם שרה, אמר, מוטב שהבת שלי תהיה בבית של זה שפחה, ולא בבית שלי גבירה. כי בבית שלי יש חרטומים, ובבית שלו יש מלאכים. אז עדיף שתהיה בבית שלו. אברהם אבינו לא יכל להביא ילדים עם שרה, מה אמרה לשרה? מה אמרה לו שרה? אולי ממנה ייבנה לך בן, תלך תהיה איתה. מי יצא? ישמעאל. ישמעאל, מי יצא? ישמעאל. ישמעאל יוצא. מישמעאל בסוף הוא עושה תשובה, אבל מי יוצא ממנו? חמאס, חיזבאללה, איראן, כל הרשע שבעולם. אפילו שהוא עשה תשובה בסוף. אמרתי, יש כאלה אנשים שדיברו יפה לשבועים והתייחסו להם יפה ונתנו להם, יש כאלה שגם רצחו אותם. אבל אלה שדיברו יפה ונתנו וכיבדו והכילו, מאיזה צד הם? של אברהם. למה? אברהם, מה? הוא חסד, הוא נתינה, הוא קבלת אורחים. אז יש כאלה שהם מהצד הזה. ויש כאלה שהם בדיוק בצד השני, של פרעה. פרעה, מה? הוא רוצח. מה, הוא לא בא לצרוך, אומרת התורה, אין לו בא לרצוח גם תינוקות. זורק אותם ליאור, שימותו. לא, אין לו בעיה עם זה בכלל. זה בשבילו היה כאילו ביום יום. למה לא עשיתם את זה, הוא אומר. כל הבן האלו, דיירו, תשליחו, ישר זרקו אותו ליאור. אין לו בעיה עם זה.
אז אם זה ככה, אז מה אנחנו מלמדים את הילדים שלנו? אז יפה. אז יש צד בבית שיכול לקחת אותך על הצד של אברהם. הילדים שלך נתינה וחסד וגמילות חסדים ודברים טובים. מה יצא? ילדים טובים, תראה להם הפוך, יצא הפוך. מה שאתה מראה להם, זה מה שיהיה. יש את הרבי מסתמר, מי שמכיר אותו, הוא היה גדול הגדולים, הענק שבענקים. הוא היה אמנם קיצוני מאוד בדעות שלו, חלקם בצדק גם, על מה שהוא תמיד היה מדבר וצועק ודורש ודופק, היה אנשים מאוד מאוד, הם גם לא חיו פה, הם חיו בחול. אז הרבי מסתמר יום אחד נכנס אליו איזה מישהו. אמר לו, הרב, יעזור לי, הרב, אני צריך צדקה, בבקשה, אני מתחנן, תעזרו לי, תעזרו לי. הרב אמר, לכו תקראו רגע לבן שלי. קראו לבן שלו. אמר לו, בן שלי, נלך רגע למגירה של אבא שמה. אמר לו, מה שם? אמר, תלך רגע למגירה, תביא את הפנקס של הצ'קים. אמר לו, אבא, כן? אמר לו, כן, לך תביא. אמר לו, תרשום לו צ'ק את מה שאני אגיד לך, רשם לו צ'ק. אמר לו, אתה יכול לחתום? אמר לו, תחתום גם, תחתום, תחתום בשמי, תחתום. תלש את הצ'ק, נתן לו, אמר לו להתראות כך. נתן לו את הסכום, כל מה שצריך, אמר לו, תודה רבה, הרב, תודה רבה. המשמש ראה את זה. אמר לו, הרב, אני חייב לשאול אותך שאלה. יכולת להגיד לילה, תתן לי את הפנקס צ'קים, תכתוב, להתראות. למה הוא חתם את זה? אמר לו, אתה יודע למה? הגיע יום שאני לא אהיה פה. יגיע יום שאני לא אהיה בעולם הזה. אני צריך להראות לילד שלי איך חותמים צ'קים. איך אני אראה לו את זה? שאני אכתוב או שהוא? שאני אכתוב או שהוא? שהוא. כי אני צריך להרגיל אותו לעשות גמילות חסדים. אספר לכם איזה משהו אישי. יש כמה פעמים בשנה שלא אני. השם יזכה אותי. אנשים באים ונותנים לי כסף. לך למשפחות, יש לך למשפחות. זה יחד קורה לפני החגים, הרבה... גם באמצע השנה, השתבח שמולד עם ישראל מלא בזה בזמן האחרון בשפע גדול. אמרתי שבשנתיים האחרונות עשיתי את זה, ויצא לי מזה טוב. יש כמה משפחות שאנחנו הולכים ונותנים להם כסף, אבל בשביל שהם לא יתביישו, ובשביל שהם גם לא ידעו מי זה, שזה עוד מעלה, לא שלי, זה התורה כותבת את זה, מתן בסתר, יכפה אף. מי שנותן מתן בסתר, בלי שאף אחד ידע, בלי שהוא עולה את זה לטיק טוק, בלי שהוא עולה את זה לפייסבוק, על החלוקה ועל הזה. אני לא אומר שזה נגד, אבל אני גם לא כזה בעד. אם כבר אתה עושה משהו, שאתה ובורא עולם, תדעו שעשית את זה, זה הכי טוב שיש. למה? איפה שרויה הברכה? בהשמחה. בדבר הסמוי מניין, יש בזה ברכה הרבה יותר. לא אמרתי שאם אתה מפרסמת יש בזה כללה, אבל בזמן שאתה עושה את זה בסתר, יש בזה בוודאי ברכה. לקחתי איתי את הבת שלי, אמרתי לה, תקשיבי, אנחנו שמים את הכסף על הדלת, על הידית, את המעטפה. אנחנו דופקים ובורחים. ואיך שנשמע שהדלת נפתחת והמעטפה נופלת, ישר נרוץ. אמרתי לי, באמת אבא? אמרתי לה, כן, ילדה בת שש. עשינו את זה, בראש, השתבח שמו לדעת, גם בראש שנה האחרון עשינו את זה, השתבח שמו, שם זיקה אותי. אתם יודעים כמה פעמים מאז היא שואל אותי, מתי הולכים לעשות את זה עוד פעם? כמה פעמים כבר עשינו את זה? אבא, מתי הולכים עוד פעם לשים את הכסף ככה? אבא, מתי הולכים, אבא? אבא, מתי הולכים? לא לקחת את הילד שלך לבלומפילד ולכדורגל. מה הוא ילמד משם? שהאימא של השופט בת של יונה. זה מה שהוא ילמד. מה תלמד אותו? קח אותו למקומות שעושים גמילות חסדים. קח אותו לעשות עכשיו ארגזים לחיילים. שהידיים האלה שהוא יבין שגם צריך לעשות איתם גמילות חסדים. אם לא תראה לו ולא תלמד אותו, הוא לעולם לא ידע. הוא אף פעם לא ידע איך עושים את זה, את הגמילות חסדים. הוא אף פעם לא ידע לתת צדקה, שמישהו בא ברחוב, אני אומר לבת שלי, קחי כסף, תני לו. גם הבן איש חלמר שככה ראוי לעשות צדקה. להעביר כסף למישהו ושהמישהו הזה ייתן את הצדקה. אני נותן לה ללכת, קחי, ושהיא רואה אנשים לבד, היא אומרת לי, אבא, אני רוצה לתת, הביא לי כמה שקלים, ניתן לו צדקה. למה? לא כי ככה התורה אמרה. תלמד את הבן אדם, את הילד שלך. זה ושיננתם לבניך, ודיברת בם.
יש מצוות עשה מן התורה למד אותם, אבל אתה, הם לא יכולים ללמוד גמורה. איך הם ילמדו גמורה? איך הם ילמדו הלכה? הם לא יודעים עדיין לקרוא בספר. אז מה תלמד אותם? גמילות חסדים. כי אמר אבונה, תורה שאין איתה גמילות חסדים דומה למי שאין לו אלוקים. רק תורה, תורה, בסדר? אבל מה בתורה כתוב? צריך לעשות גמילות חסדים. צריך לעזור לאנשים. צריך לבוא ולתת. נגיד לכם איזה משהו בקשר ליום הולדת היום. כתוב בתלמוד הירושלמי, בראש שנה בפרק ג', שביום לידת האדם מזלו חזק וטוב, מזלו מתחזק של האדם. שכתוב בתהילים, במזמור ב', בני אתה, אני היום ילידיתיך, שאל ממני ואתנה. היום זה היום הולדת. אבא, מה אני יכול, מה אני מבקש ממך? זה, אמרתי שבספרי החסידות מובא שבן אדם שיש לו יום הולדת זה יום של חשבון נפש. זה יום שצריך לשבת ולחשוב, אוי, מה אני צריך עוד להשתפר? מה עוד איזה דברים אני צריך לתקן בעצמי? איפה אני צריך להיות עוד שנה? איך מודים לשם יתברך ש... אבא, תודה על עוד שנה. אתם יודעים איך מודים לו? כמו היום, שיעור תורה. מה משמח את השם הכי הרבה? שיעורי תורה. מה עושה לשם יתברך הכי טוב? שיעורי תורה. אתם יודעים, שמחתי כל כך לשמוע מאוד. שמאז השיעור האחרון שהייתי אצל רוני הצדיק, פה, לא בבנסת הזה, אבל דווקא לא רחוק מפה, בקריית טבעון, שלח הודעה כזאת יפה לארגון, אני גם אקריא לכם אותה. אמר, הרב, תעבירו לרב, שמאז השיעור ההוא, תדע לך, התחזקתי באוכל כשר, בכיפה, בציצית, בתפילין כל יום, בקריאת שמה, בנטילה, בתפילות, בברכות, בלי פייסבוק, בלי שום רשתות חברתיות, בלי כלום. התחזקות גדולה. יש שמחה לקדוש ברוך הוא יותר טובה מזה? מי שיגיד לי שלא, אני רוצה לשמוע לא. מי שיגיד לי שכן, אני שמח. אתם יודעים למה? כי זה הדבר הכי טוב של הקדוש ברוך הוא. זה המתנה הכי גדולה שיש. יש אנשים, מגיע מולדת, מה הוא עושה? חפלה, מואבטים, כולם על השולחנות, כולם על הזה, השם בוכה בשמיים. הזוהר כותב, באירועים מעורבים, הקדוש ברוך הוא הכי בוכה בעולם. אין דבר שמצייר את הקדוש ברוך הוא, ככה אומר הזוהר, שיש נשים וגברים ביחד, והם עושים שם עבירות. עד שאומר הזוהר, והשטן מרקד מביניהם. זה לא אני אומר את זה, זה רשב"י כותב את זה. יש לכם איזה בעיה, לכו לרשבי, הוא בהר מירון, לא רחוק מפה, לכו לשם, תגידו, למה כתבת ככה? רשבי אומר, יום של זיכוי הרבים, יום הולדת. אל תעשה יום של החטאת הרבים. זה מה שאני אומר להרבה אנשים. שם זיכה אותך, השתבח שם הולד. שזה בחור מתוק, מתוק. גבריאל, מבת חפר, פגשתי אותו במושב אליכין, בחור מותק, הזמין אותי, גם לסעודה של סבתא שלו, גם לשיבה, והזמין אותי גם ליום הולדת שלו לעשות שיעור תורה. לא רק אותי, הוא הזמין את הרב ואותי ביחד. אמר לי, תראה רבנו, אני כל החיים שלי עושה ימי הולדת עם חפלות. אני רוצה לעשות ביום הולדת שלי עכשיו שיעור תורה. אמרתי לו, אתה גבר? אל תבטל את החפלה. אמר לי, מה? אמרתי לו, כן. כל עוד זה בקדושה, זה בתארה, גברים לבד, נשים לבד. זה פה, זה פה. יש מחיצה, אף אחד לא רואה אחד את השני. לא מתערבבים ביחד. מה עכשיו רע בזה? יש משהו רע בזה? שאנשים שמחים ויש שם גם דברי תורה, וגם אוכלים וגם שותים וגם מוזיקה. אתם יודעים איך הוא שמח באותו יום שאמרתי לו את זה? כי הוא חשב שאם יש שיעור תורה, אז החפלה מתבטלת. לא! גם פה הביאו קלידן, גם שם הביאו קלידן, גם מוזיקה. אבי לוי השתבח שמולד, הוא נמצא פה איתנו. זה ששר את לחם חביתה, השתבח שמולד, השם יזכה אותו בעזרת השם, לעלות מעלה מעלה בכל מעלות הקדושה. אם כבר אתה עושה דבר, תעשה דבר שהשם אוהב. אני אגיד לכם איזה משהו, שאולי, אולי, אולי, רציתי להגיד אותו ככה בסוף השיעור, אבל בגלל שאני כבר בתוך העניין, אני גם אגיד לכם איזה משהו על זה. אומרת הגמרא במסכת תענית, תענית חב ב' עמוד א', שהיה אחד, שהוא היה,
הוא היה אחד מחכמי ישראל, קראו לו רבי ברוקה. רבי ברוקה, אליהו הנביא, היה מתגלה אליו. אתם יודעים איזה מעלה זאת? זה מעלה אדירה של אליהו הנביא, מתגלה לבן אדם במציאות, בחי. רבי ברוקה שואל את אליהו הנביא, מסתכל על, על האנשים בשוק, מסתכל עליו, הוא לא נגדל עליו באיזה בית נסת, נגדל עליו בשוק. אמר לו, רבי, אליהו הנביא, מי פה הוא בן העולם הבא? עכשיו, באיזה דור? זה לפני 2000 שנה, כולם שומרים שבת, כולם בצניעות, אין דבר כזה. אין דבר כזה אישה שמרימה את החצאית מעל הקרסול, לא מעל הברך, מעל הקרסול. אין כזה דבר. עושה אליהו הנביא ככה סריקה, אמר לו, אף אחד. אמר לו, אף אחד. אף אחד בשוק פה הוא לא בן העולם הבא. אין דבר כזה. אין. פתאום עוצר אותו. אליהו הנביא אומר לו לרבי ברוקה, הנה, הנה, אתה רואה את שתי אלה שם? שני בני העולם הבא. הוא רואה אנשים לבושים כמו גויים. נעליים שחורות, גדולות, מעיל פרק ארוך עד הרצפה. זה לא לבוש של יהודים, זה לבוש של, של הגויים באותה תקופה. הלך אליו רבי ברוקה, אמר לו, רבי, ספר לי, ספר לי, מה מעשיך? אמר לו, תבוא מחר, עזוב. הלך לשני האנשים האלה, אמר לו, תבוא מחר, עזוב. טוב. שאל אותו למחרת, מה מעשיך, ספר לי, ענה לו אותו אדם, שהוא שומר בית הסוהר, ובמסגרת תפקידו הוא מפריד בין האסירים הגברים, לאסירים של אנשים, כדי שלא יבואו לידי איסור. שמעתם? מה הוא עושה? שומר על הקדושה. שאנשים פה, הגברים פה, אף אחד לא יודע. וכשהוא רואה בת ישראל שהגויים נותנים בה את עיניהם, הוא מוסר את נפשו כדי להציל אותה, שחד וחליל אף אחד לא ייגע בה. אומר, ולמה אתה לבוש כמו גוי? אמר לו השומר, מפני שכך הגויים לא יודעים שיהודי אני, ואני מסתובב בי ביניהם, ושאני שומע שהם זוממים לבצע איזה פרעות בעם היהודי, אני מעט רז לרבנים ומזהיר אותם. וכך היה אתמול, נאלצתי לדחות אותך, ששמעתי שהגויים רוצים, אז אמרתי לך תבוא מחר. ועוד משהו, הם מסמכים אנשים, הוא והחבר שלו. הם עושים לאנשים טוב על הלב, הם עושים להם שמחה. הם במרכאות, הם היו הליצנים. תראו מה זה. אנחנו חושבים שללכת רחוק, שללכת ולעשות דברים, אוי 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 אוי. אתה לא יודע שלפעמים בגמילות חסדים קטנה עם אנשים שאתה עוזר להם ואתה תומך בהם ואתה מחיה אותם ואתה מדבר איתם. אתם יודעים, העליתי לפני איזה כמה שנים שיעור על זה. אתם יודעים כמה אנשים יכולנו להציל מהתאבדות? אם רק היינו שומעים אותם בזמן, אם רק היינו מדברים איתם בזמן, אם רק היינו שומעים ללב שלהם בזמן, היינו יושבים ומדברים איתם. זו גמילות חסדית, זו גמילות חסדים אמיתית, אמיתית. גדולה מהחיים שאתה יושב עם בן אדם ואתה מדבר איתו, ואתה שומע אותו, והוא שופך לפניך את הלב. והוא אומר לך אחרי השיחה, בוא נשמע, אתה יודע, החיית אותי. אתה יודע, תשמע, עשית אותי עכשיו כבר בריאה חדשה. שאלו פעם שאלה באיזה שיעור שאני שמעתי אותה, איזה בן אדם יותר גדול? בן אדם שרואה ילד שטובע בבריכה וקופץ להציל אותו, או שרואה את חבר שלו במצב לא משהו איי-איי, מצב נפשי קצת לא טוב, ושב מדבר איתו, עושה לו איזה טוסט, ככה יושבים, ככה מדברים ביחד. איזה בן אדם יותר גדול? זה או זה? מי שהציל ילד מבריכה, תחשבו טוב, לפני שאתם עונים. או זה שישב איתו, אכל איתו טוסט, תחשבו. נו, איזה בן אדם יותר גדול? מה אתם, למה אתם מלמים ככה? אבי, איזה בן אדם יותר גדול? שמעת את השאלה שלי? לא. איפה היית? איפה? זה שהציל את הילד בבריכה. למה? למה? הציל חיי אדם. אוקיי, יפה. השני יותר גדול, כי השני ראה את זה, הוא לא, אחד מהם ראה את המצוקה הזאת, והשני שם לב למצוקה. קרוב, אוקיי. שניהם גדולים. מה? רגע, אבל הוא לא הוציא את הנפש של הילד? גם נכון.
מה עוד? למה זה יותר גדול? למה זה יותר גדול? תחשבו רגע. יפה מאוד, אישה מבוגרת בשנים. תראה מה זה, איזה חוכמת חיים. כל אחד היה קופץ להציל את הילד הזה. אפילו הרשע בישראל היה רואה ילד טובע קופץ. מוריד עם אייפון 15 קופץ למים. מציל את הילד. זה ודאי. אבל לא כל אחד היה יושב עם החבר שלו ועושה לו טוס ובוא תשמע ובוא תקשיב ושופך בפניו ופה ושם וזה. אומר חובות הלבבות בשער הפרישות, אם אתה מכיר בן אדם ואתה נכנס לקשר עם בני אדם, אל תנסה ליהנות מהם. תראה איפה אתה יכול להועיל להם, לא איפה הם יכולים להועיל לך. יש מישהו עכשיו שהוא נכנס באיזה קשר עם כמה אנשי עסקים כאלה, אז הוא שאל אותי איזה כמה שאלות, האם ככה לעשות ככה, אם לעשות ככה. הוא אמר לי שהוא נורא שמח בזה שהוא נכנס איתם בקשרי עסקים. אמרתי לו שכתוב בחובות הלבבות בשער הביטחון, שכל מי שסומך על בני אדם, הקדוש ברוך הוא, מסיר את גחתו ממנו. אז קודם כל, זה שאתה סומך כבר על בן אדם, זה כבר פסול. אתה חושב שהוא יעזור לך ולא השם. ודבר שני, אם נכנסת בקשר עם אנשים, ככה כותב בחובות הלבבות, אל תראה איפה אתה יכול להוציא מהם. תראה איפה אתה יכול אתה לתת להם. אם זה בגשמיות שיש לך, אם זה ברוחניות שיש לך. אתה יכול לעזור לבן אדם, תעזור לו. אתם יודעים איזה אדם גדול, אמרתי לכם. זה בן אדם שמסתכל על האנשים הקטנים. אומר שלמה המלך בספר משלי, אישה יראת אדוני היא תתהלל. תנו לה מפרי ידיה ויעללוה בשערים מעשיה. תנו לה מפרי ידיה, ממה שהיא עשתה, ויעללוה בשערים מעשיה. זה גם עשייה. אומרת התורה ששרה אימנו היא בחינת רוח הקודש. ששמע עסקה. למה שמע עסקה? שוחה ברוח הקודש. זה השם של שרה. רחל היא בחינת תפילה. שנאמר רחל מבכה על בניה. ככה זה כתוב. רבקה היא בחינת יראת שמיים. שקר אכן והבל היופי. אישה יראת השם היא תתעלל. זאת אומרת, כל מה שדיברנו זה גדול, אבל מה מעלה את הבן אדם? יראת השם. איפה אנחנו לומדים את זה? שרחוק מפנינים יכרע, בטח בלב בעלה, היא לא מעניינת לא פנינים ולא תכשיטים. אומרת התורה, על אליעזר עבד אברהם, והיה נערה אשר אמר אליה, עתי נקדך ושתה, ואמרה, שתה וגם מגמלך אשקה. אליעזר קיבל משימה. לך תמצא שידוך לבן שלי יצחק. אבל תדע לך. אבל לך תדע מי זאת היא האישה בשביל בני. אמר לו, והיה הנערה אשר אומר אליה, עתי נקדך. אם מצאת מישהי, אני אומר את זה היום פה לגברים וגם לגברים בבית, לבחורים הצעירים. אם מצאת אישה שיש לה גמילות חסדים ונתינה, ישר תחטוף אותה. תכף תבינו גם למה. אומרת התורה שאליעזר מתקרב לבאר, ואת מי הוא רואה? את רבקה, קרובה לבאר. מה אומר לה? תקשיבי, תני לי לשתות, אני מת מצמא, אני חייב לשתות. עתי נקדך. אמר לה, עתי נקדך ואשתה, ואמרה לו, מה אמרה לו? שתה, וגם גמליך אשקה. אותה הוכחת לעבדיך ליצחק, ובה ידע כי עשית חסד עם אדוני. שהוא סיפר את המעשה הזה, אליעזר, הוא אמר, תקשיב, היא לא רק רחמה עליי, על מי עוד רחמה? על הגמלים. ומה זה גמלים? זה גמילות חסדים. היא לא רחמה רק עליי. אברהם, תקשיב, אתה לא מבין איזה אישה מצאתי. היא לא מרחמת רק עליי. ואני גוי. היא רחמה גם על הבעלי חיים. זאת אישה בשביל אדוני, הוא אמר. למה? מהבית של אברהם, האדון שלי, יכול לצאת רק חסדים, ואישה כזאת, אני צריך. בא, הביא לה את הנדוניה, הביא שטר, הביא שתכשיטים, הביא טבעות, רויאלטי, פנינים. אמרה, אני לא רוצה את זה. מה אני רוצה? תן לי רק לעשות גמילות חסדים כל היום. גם לגמליך השקל, זה רומז פה לגמילות חסדים.
כמה התורה מדגישה את מידת הענווה שקיבלה את אליעזר עבד אברהם בסבר פנים כאלה יפות. לא אמרה לו, איך קוראים לך, אתה רוצה, אתה... לא, ישר באה ונתנה לו. אישה שיש בה מידת חסידות שעולה לפני משורת הדין, זאת רבקה. לא ביקשו ממנה בכלל. אתה יודע מה זה בן אדם שאתה לא מבקש ממנו והוא עושה בשבילך? זה מידת חסידות אמיתית, זה חסד אמיתי. לומדים את זה דרך אגב מאברהם אבינו בכלל, מהעקדה. שכתוב שם שאברהם אבינו בא ושחט את העיל, רצה לשחוט את הבן שלו קודם. אמר לו, יען אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. זאת אומרת, מה זה הדבר הזה? למה אני אברך אותך? מי אמר לך לשחוט העיל בכלל? איפה כתוב בכלל בכל התורה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם לעשות משהו? לא אומר לו. אתה יודע מה זה? זה חסידות אמיתית. זאת מחשבה של בן אדם אמיתי, עברי, חסיד, חסד של אמת. וזאת גם הייתה רבקה. תדעו לכם, שאני אגיד את זה עוד פעם, כל מי שאומר שיש בו רק תורה, אין לו אלוה, יש לו, למה? כי בתורה כתוב גמילות חסדים. בתורה כתוב איך להתנהג. בתורה כתוב איך להיות בן אדם. אומרת התורה, אומר רשב"י הגדול, זוהר פרשת בשלח, וזה, אני קראתי זה, השבת הזאת. מה זו אישה גדולה? לא אישה גדולה בממדים, כן? מה זו אישה גדולה? מה זו אישה גדולה? מה כותבת התורה? תקשיבו. ויהי היום ויעבור אל אישה אל שונם ושם האישה גדולה. זה השם שלה היה, שם אישה גדולה. ומה אישה גדולה? אלא גדולה בעובדהו. אומר דקול בני ביתה משתפחים בה, והיא קרא דביתה. מה היא הייתה עושה? למה קראו לה אישה גדולה? אתם יודעים מה זה אישה גדולה? אומר רשב"י הגדול, אתה יודע מה זה אישה גדולה? אישה שהכניסה הבית שלה הכנסת אורחים. זאת אישה גדולה? אומרת הגמרא גם כן, אתה יודע למה? כי זה בדיוק הפוך ממה שהיא. כי אישה, ככה אומרת הגמרא, עיניה צרה באורחים. גבר אף פעם לא יכול לראות את מה שאישה רואה. סתכל, סתכל איך הוא אוכל, תראה למה הוא השאיר ככה, למה הוא עשה ככה, למה זה ככה, למה הוא נגע ככה, למה הוא עשה ככה, ככה זה אישה. עיניה צרה באורחים, אומר הזוהר, בזוהר פרשת בשלח, מה זו אישה גדולה? הכנסת אורחים, זה מה שהיא הייתה עושה. אתם יודעים מי הדוגמה הכי טובה לזה? וזה מהתקופה האחרונה. שמעתם על אישה שקוראים לה רחל עוגיות? שמעתם עליה? 40 שנה הכנסת אורחים. 40 שנה היא מאכילה אנשים. 40 שנה היא מכניסה אליה אנשים לבית. אתם חושבים שזה סתם היה המהלך הזה ככה, שלא הרגו אותה, אותה, את בעלה, ואף אחד לא נפגע באמת? מה נפגע? הבית. אבל הם לא נפגעו. הם לא קרה להם כלום. אתם יודעים למה? אומר רבי נחמן מברסלב. הכנסת אורחים, מי שעושה הכנסת אורחים, חרב לא תעבור בביתו. כי כל הזמן השכינה בתוך הבית שלו. כי מי שמכניס אורחים, שכינה תמיד איתו. והכנסת אורחים זה גמילות חסדים שהזכרנו במשנה. מי שמכניס אורחים זה גמילות חסדים. תשמעו שסתם המחבלים פגעו רק בבית ולא הרגו אותה? זה לא סתם. זה בגלל המצווה הענקית שהחזיקה בה. מצוות גמילות חסדים הכנסת אורחים. אומר הזוהר, מה זו אישה גדולה? אישה גדולה זה אחד שמתעלה לפני משורת הדין. כי למה? כי אישה, אומרת הגמרא, לא מכניסה בדרך כלל אורחים. אבל פה אישה גדולה. תראו מה זה, איך התורה מתייחסת לאנשים. איך התורה מסתכלת על אנשים. אומרת התורה, ולא סתם. ולמי זכתה? שיצא ממנה בן. כי אומר רבי נחמן, מי שמכניס אורחים לביתו, יוצאים ממנו בנים צדיקים. חבקוק הנביא, זה הבן של האישה השונמית. לא סתם יצא ממנה כזה בן. ולמה שמו חבקוק? למה חבקוק? כי מי חיבק אותו? אלישע הנביא. הם היו אנשים נורא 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 גדולים במעלות שלהם. מה אתה מצפה לשמוע? צניעות, קדושה, שבת. לא! תראו מה זה. אצל הקדוש ברוך הוא יקר מאוד גמילות חסדים. למה? כי זה כוח אלוקי. לצערי אני אומר לכם את זה. יש נשים שבמקום לעשות חסד עם בני ביתה, אומר לה, אמא, אני רעב, שקט, אמא מעלה סטורי עכשיו, כמה דקות, היא מעלה סטורי,
ושלוש שעות היא בטיקטוק בלייב, ואז היא עושה עוד איזה כמה דברים, והיא שוכחת מבני ביתה. והיא לא עושה חסד עם בני ביתה. והיא מציירת את בני ביתה. והיא עושה רע לה ולבעלה. והיא אפילו לא יודעת את זה. ואפילו לא מבינה את זה. למה? כי אישה היא רגש, היא מחפשת פרגונים. פרגונים האלה, זה בדיוק במקום הזה. לייקים ותגובות ואיזה יפה וחיים של וזה ופה ושם ובלי סוף. והבית שלה נהרס. אבל הרב, אני עושה שיעורי תורה בטיקטוק. נו, מה? מה זה שיעורי תורה בטיקטוק? שיעורי תורה? מה? איפה כתוב שאישה יכולה להראות עצמה ככה ואיפה מה? איפה הגענו? שאישה יכולה ככה בטיקטוק להראות עצמה ככה לדבר? ומי הסמיך אותך לעשות שיעורי תורה בכלל? אולי תגידי כל מיני טעויות? ואיפה למדת תורה שאת יכולה לעשות את זה? ואת איזה דברים? כמה צריך הסמכה של רב לה? צריך שרב יסמיך אותך לעשות את זה? ושלמדת תורה מספיק? ולוותר על בני ביתה ועל חינוך ילדיה ועל בישול ועל הניקיון? והיא מעבירה שיעורים ברשות החברתיות. איפה יש דברים כאלה? דברים שלא שיערו מבותינו. פתחת בלב בעלה, בשלום יחסר, גמלת הוא טוב ולא רע, כל ימי חייה, דרשה צירוף אשתים, מי שילמד רק מה זה אשת חיל הזה, איזה דברים יש שם. יש לי שיעור שלם רק על זה, רק על אשת חיל. גמילות חסדים זה קודם כל לבני הבית. עניי עירך קודמים. זה מה שאומר פה רבי אליעזר פאפו. קודם כל תעשה גמילות חסדים עם האנשים הקרובים אליך. שער בשרו, עניי עירך, עניי ביתך קודמים. קודם כל לפני כולם. אתם יודעים מה הגדולה של הבן אדם? זה שהוא עוזר לבני ביתו בלי שאף אחד יודע את זה. אתה שוטף להשתך את הכלים, לא עשית על זה סטורי. שגל, לא. יום אחד הרב שלי התקשר לאחד מגדולי הדור, מפעד כבודו, אני לא אגיד את השם שלו, אחד מגדולי הדור, וביקש אותו לטלפון של הבית, היה לפני 10 שנים. תגידו לו שאני עכשיו שוטף כלים, שאני עכשיו עוד מעט שיתקשר עוד מעט. גדול הדור! תגידו לו שעוד מעט יתקשר, אני ביתם משטף כלים. זה היה במוצא שבת. בן אדם גדול לא מסתכל על הגדולים. הגדולים תמיד יישארו גדולים. לעזור לאנשים הקטנים. אלה הילדים שלך בבית. הגמילות חסדים, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם עכשיו. שיכולה האישה לעשות הכי הרבה בעולם זה עם בעלה. כי אם בעלה יצליח, היא תצליח גם. אבל אם בעלה ייפול, היא תיפול ביחד איתו. אומרת התורה, אומר במדבר רבה, שהייתה אישה אחת, שהאישה הזאת היא, בוא נגיד ככה, בעלה היה הכי עשיר, הכי מצליח, אולי כמעט הכי חכם, בכל ישראל. בכל ישראל. חלום של כל אישה. גם חכם, גם עשיר, גם מצליח. כשאתה רוצה להגיד עשיר, אתה אומר עשיר כמו? כמו קורח. הוא גם חכם, הוא גם ראש הסנהדרין, הוא גם עשיר, הוא גם מצליח. אבל כשהוא נכנס היה בדלת מהבית מדרש, לבית שלו, אשתו הייתה לא פותחת לו, לא קמה בשבילו, לא מה שלומך. נו, מה למדת היום? נו, ומה עם ההוא? עם זה שרוצה להניג את עם ישראל, נו מי זה? משה רבנו. נו מה איתו? נו כבר הבנת שהוא תופס לך את המקום, כן או לא? הבנת את זה כבר? אמרת לו, בגינונים של אני לא רוצה להגיד לכם את המילים של ימינו? נו הבנת? הבנת מה עושה לך היה אפס או שעוד לא הבנת? לבן אדם הכי חכם בישראל! הכי מצליח, הכי עשיר! אבל אם יש לו אישה שמורידה אותו, הוא עבוד! למה קורח נפל? מי הציסה אותו? מי עשה לו את הדם רותח? אומר המדרש, יום אחד הוא חזר בלי שיער, בלי גבות, בלי כלום, בלי שערות. כלום. אמרת לו, מה קרה לך? מה? מי עשה לך את זה? תקשיבי, זה משה רבנו, הוא אמר שבגלל שאנחנו לוויים, אנחנו הולכים ליד ההיכל, ואנחנו נשים ומרבים את הארון קודש, אסור שיהיה שיער עלינו. שיער זה גבורות.
למה אישה מכסה את הראש אחרי החתונה? כי עכשיו השיער שלה נהיה קדוש. צריכה לכסות את הראש, זה קדושה. זה שיער שהוא מלא דינים. אותו דבר גם לוי. אומרת לו, רגע, ומשה רבנו, מה הוא? הוא אומר לו, הוא גם לוי, הוא הוריד את השערות. הוא אומר לו, לא, אתה רואה? הוא המלך של ישראל, אבל זה היה משה רבנו. הוא אומר, אתה רואה שאתה אפס? אתה רואה שלא יצא ממך כלום? ותיפתח האדמה ויפול קורח, הוא וכולם, וכל העדה, הם ונשיהם וטפם, אפילו ילדים קטנים, תינוקות. בגלל מי הוא נפל? בגלל אשתו. למה? הגמילות חסדים הכי גדולה זה שהיא עושה עם בעלה, כי היא מרימה אותו. אין כזה דבר איש חיל, יש כזה דבר בתורה, אשת חיל. אשת חיל כתוב. בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר. את צריכה לתת לו ביטחון. אני לא נותנים לו ביטחון. אפילו שהוא עשיר, מצליח, חכם, זה לא שווה כלום. כלום. מנגד, אישה מאוד מצליחנית. אשת קריירה, כמו שאתם אוהבות. אשת קריירה. אשת קריירה של ישראל. גם נביאה, גם שופטת, גם חכמה. קוראים לה דבורה הנביאה. היא הייתה... מה התורה אומרת עליה? מה הגמרא כותבת עליה? איזה שבחים. שופטת עם ישראל, להבדיל בין התמה לטהור, לטהורה מאוד. כמו יושבת בתוך בית משפט וכולם באים לשאול אותה שאלות, והיא שופטת בעם ישראל. איך קראו לבעלה? לא יודעים. דבורה אשת לפידות. למה שמו לפידות? כי היה מדליק את הנרות בבית כנסת, זהו. שמעתם מה הוא היה עושה? בא, מדליק את השלטרים והולך. שהיא הייתה רואה אותו, אתם יודעים מה הייתה אומרת לו? אתה תהיה גדול הדור. דבורה, אין לי א' ב' כפר, אין לי, אני לא יודע לכתוב. לא, את יודעת מי אני? אני יודעת מי אתה. אתה תהיה גדול הדור. תקשיב מה אני אומר אותך. אומר לו, דבורה, מספיק, נו, די, חלס. אין לי ענק, אני מכירה אותך. איך היה בעבודה? מדלקת להם את הנרות כמו שאתה יודע? אמר לו, כן, מה זה דבורה? רק כמו שאני יודע. נרות ארומטיים, אני יודע, אל תסתכלו, אני יודע. אתה תהיה גדול הדור, אני מכירה אותך. אתם יודעים מה הוא נהפך להיות? גדול הדור. ברק בן אבינועם! זה הבעל של דבורה הנביאה. איך הוא נהיה כזה? כי בטח בלב בעלה. נתנה לו ביטחון. אני סומכת עליך. זאת הגמילות חסדים הכי גדולה שיכולה להיות אי פעם בעולם. לא, אבל הרב, למה השיעור הזה שונה? אני שמעתי שבדרך כלל האישה והאישה והאישה. נכון. האישה זה הדבר הכי גדול בבית. מסכים עם זה במיליון אחוז. גם הגמרא כותבת את זה. מי שרוצה להתעשר, שיעשיר את אשתו. מי שרוצה לתת, הכבוד של האישה. כל כבודה בנך פנימה. אני מכיר את כל הפסוקים וכל מה שאתם רוצים. יש תורה. התורה אומרת שעם כוח שיש לאישה שהוא גדול, גם באה אחריות מאוד מאוד גדולה. האישה היא המובילה. מילה שלה או מפרקת או בונה. או מרימה או הורסת. אומר שלמה המלך, חוכמות נשים בנתה ביתה. הוא ביבלת בידיה תארסנה. עוד פעם ידיים. או שהיא בונה, או שהיא הורסת. או שהיא מרימה, או שהיא מפילה. מי אחראי על זה? האישה. מי אמרה את זה? התורה. זאת הגמילות חסדים הכי גדולה שיכולה להיות. גבר מגיע הביתה, צריך עזרה לעזור לאשתו, תעזור לה. תהיה איתה. תקלח את הילדים. תעזור. תתמוך. זה נכון. אני מסכים. אבל מי אחראי על הבית? זו האישה. האישה היא עמוד התווך. האישה יכולה להרים, האישה יכולה גם להוריד. קהל קדוש, השיעור הזה, ככה נראה לי, אני חושב,
אפשר עוד לדבר על עוד הרבה, ועוד לא סיימתי את השיעור, אבל אני רוצה שתיקחו עמכם הרבה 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 דברים, שתבינו שהעולם עומד על התורה, אבל תורה שאין איתה מעשים, גמילות חסדים, שנאמר ועשיתם את כל מצוותיי, יש מצווה של עשיית מצוות, יש מצווה לעשות מצוות, לא לשים תפילין בארון, תפילין זה בינך לבין השם, שמירת שבת זה בינך לבין השם, דברים שבינינו לבינו אנחנו יודעים אותם, אבל יש בינינו לבין חברנו גם, יש בינינו לבין החבר, לבין האישה, שחייבים לקיים אותם, שזו התורה באמת, התורה תורה היא כולה גמילות חסדים, עד שאומרת הגמרא תחילתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים, שנאמר וילבש אלוקים את אדם וחווה בעלי תאנה, זה בגדים שהוא הלביש אותם, מה זה גמילות חסדים, ויקבור אותו בגיא את משה רבנו, הקדוש ברוך הוא קבר את משה רבנו, גמילות חסדים לקבור, גמילות חסדים להלביש, זה בהתחלה זה בסוף, שתבין שהלימוד שלא מגיע לידי מעשה זה לא תורה, כי כל התורה זה גמילות חסדים, כל התורה זה לעזור לאנשים, ולא רק עם האנשים בעולם הזה, גם עם האנשים שנמצאים בעולם הבא. יש אנשים שהיום אמרו שהשיעור הזה זה לעילוי נשמת, הצילום והעריכה פה זה לעילוי נשמת, השיעור הזה גם את מה שאמרת, את השם, תרז בת, בת אסתר, זה שיעור לעילוי נשמת. יש זוהר חדש, זוהר חדש, פרשת החרמות, דף ממתת, כתוב שם שרבי עקיבא הגדול, שהוא בזכותו יש תורה שבעל פה היום, הוא היה לו רשות לטייל בכל העולמות, בעולם הבא. הוא היה יכול להסתובב, להשאיר את הגוף פה, לעלות עם הנשמה לשם. היה עד לפני כמה דורות רבנים שגם יכלו לעשות את זה. היום גם מי שיודע לעשות את זה לא אומר שהוא יודע לעשות את זה, כי זה... ויש כמה רבנים שהם אנשים נסתרים, לא יודעים עליהם. אבל רבי עקיבא היה כזה. אומר הזוהר שיום אחד רבי עקיבא הגיע לאחד העולמות וראה בחור, תקשיבו טוב, רץ עם חבילה של עצים, שם אותם על הרצפה, מדליק אותם, נכנס לבפנים ונשרף. נכבה האש? רבום, תקשיב, נכבה האש? הולך, מביא עוד פעם עצים, שורף אותם, נכנס לבפנים, נשרף. אמר לו, לא יעצור. מה זה? אמר לו, מה אתה שורף את עצמך? אמר לו, רבי, זה העונש שלי. אמר לו, עונש? אמר לו, כן. כלום אמונים שלך, זה המלאכי חבלה. הוא היה בכף הקלע, אותה הנשמה. כלום אמונים שלך לא אמרו לך, מתי זה מסתיים? אמר להם, לא. אמר לו, לא. לא אמרו לי. הוא הולך, מביא עצים, שורף את עצמו. אמר לו, כלום יש לך בן שיגיד עליך קדיש? אמר לו, יש לך בן שיגיד עליך קדיש? אמר לו, הרב, הבן שלי יותר רשע ממני. ולא, איפה הוא? אמר לו, אני הייתי רשע, עברתי על כל העבירות שבתורה. אפילו ברית מילה לא עשיתי לו. כל העבירות שבתורה עברתי, הוא אומר לו. וזה העונש שהגיע לי. אמר לו, אין לך, איפה הבן שלך? הלך לעיר שהוא אמר לו. אומרת התורה, שהוא הלך לאותה עיר, רבי עקיבא. ככה אומר הזוהר. ושאל איפה הבן שלו. אמר לו, מה לך ולא רבי? זה רשע מרושע, ואבא שלו רשע, רשע, רשע. מה לך ולילד הזה? אמר לו, אני צריך אותו. אתם יכולים להגיד לי איפה הוא? האבא היה שוחט. האבא היה לו משחטה. הוא היה מאכיל את כולם בבשר טרף. אומר, תקשיבו טוב, אומר הרמב״ם, שמי שמחטיא את הרבים, אין לו חלק לעולם הבא. תראו מה זה, בן אדם שהחטיא את הרבים. יש עבירות שבן אדם עושה אותם בינך לבין השם. יש עבירות, יום כיפור מגיע, ככה הרמב״ם אומר. הוא מחלק. ויש עבירות שביום המיטה גם זה מתכפר, ויש עבירות שלא מתכפרות. איזו מהם? מי שמחטיא את הרבים. מי שמחטיא את הרבים, אוי ואבוי לו. מי שמזכה את הרבים אשריו, מי שמחטיא ואבוי. והוא החטיא את הרבים, הוא נתן לכולם לאכול בשר טרף. וגם לבן הזה, הוא ממשיך דרכו, באותה משחטה.
סליחה שאני אומר לכם את זה, הוא נכנס, חוץ מגבותכם, הוא ראה את הבן הזה, אישה פה, אישה פה, ככה. אמר לו, מה רצונך? לרב. אמר לו, אתה הבן של פלוני? אמר לו, כן. אמר לו, אני רוצה לבקש ממך משהו. אמר לו, הרב, זה, אם זה קשור ליהדות, אני וזה, זה לא פה. אמר לו, איזה משהו קטן. אמר לו, בוא תלמד איתי. אמר לו, איזה ללמוד הרב, אני לא יודע לכתוב. אמר לו, אני למד אותך. אמר לו, אני לא רוצה. זה כתוב במדרש, באלקוט ראובני, שהוא ידע שאין לו ברית מילה. אמר לו, אני ראיתי את אבא שלך. אמר לו, איך ראיתי את אבא שלי? אמר לו, אני אגיד לך עכשיו עדות שרק אני ואתה יודעים את זה. אין לך ברית מילה. אבא שלך אמר לי. אמר לו, בוא נעשה לך ברית. אמר לו, מה פתאום? אומר הזוהר, רבי עקיבא הלך צם עליו 40 יום. אין רבנים כאלה. 40 יום הוא צם עליו. אמר לו רבי עקיבא, אחרי שהוא הלך אליו, אחרי 40 יום, אמר לו, אולי ככה, יכול להיות מישהו ערל, מי שלא עשו לו ברית מילה, יש לו גם עולה גם שמה וגם בלב. אי אפשר לדבר איתו תורה. הוא אטום לגמרי. אומר הזוהר, רבי עקיבא שכנע אותו לעשות ברית מילה, בגיל מבוגר. אחרי זה ילמד אותו א' ב', אחרי זה ילמד אותו תורה, אחרי זה ילמד אותו להתפלל, אחרי זה ילמד, אומר הזוהר, לימד אותו להגיד קדיש. לימד אותו להגיד ברכות השם המבורך, לימד אותו להגיד הפטרה. הוא בעצמו התחיל ללמד אנשים, הוא בעצמו התחיל ללמד תורה, אותו הילד הזה. רבי עקיבא יום אחד הולך לישון, האבא הזה בא לו בחלום, עם טלית לבנה אליו. אמר לו, רבי רבי, כשם שהנחת את דעתי, ככה המקום הניח את דעתך. ביום שהבן שלי אמר עליי קדיש בפעם הראשונה, הפסקתי להישרף. שהוא אמר, ברכו את השם המבורך, הוציאו אותי מדינה של גיהנום. שהוא אמר, הפטרה, פטרו אותי לגמרי מכל הדינים. שהוא התחיל ללמוד תורה, התחילו אותי לגן עדן. שהוא התחיל ללמד תורה, שמו אותי בין הצדיקים. רבי, אשריך, אשריך רבי, כשם שהנחת את דעתי, ככה המקום מניח את דעתך. דרך אגב, זה המקורות, זה אחד מהמקורות של הקדישים שאומרים. כי הקדיש אין לו שום עניין בכלל המתים. סליחה שאני אומר את זה. כשאתה אומר, התגדל והתקדש שמי רבה, אין לזה שום קשר לנפטר. אתה מעלל את השם. אבל בגלל שאתה מעלל את השם, אז השם מעלה את אותה נשמה בעולמות. זה גמילות חסדים שעושים עם הנפטרים. שזה חסד של אמת. זה חסד מבלי לקבל תמורה בכלל. עכשיו אתה עושה שיעור לעילוי נשמת, אתה מזכיר את השמות, אתה עושה ברכות, אתה עושה תפילה, אתה עושה כל מה שצריך, זה חסד אמיתי. זה חסד של אמת עם הנפטר. זה הדבר הכי גדול שיכול להיות לך אי פעם. תהילים כמובן. כל מה שקשור בכל העניינים של התפילה. שבן אדם עושה אותם, זה מועיל הנפטר מאוד. אתה לא רואה את זה, אתה לא מרגיש את זה. אבל שתדע לך שחסד גדול, גמילות חסדים גדולה עם הנפטר, זה דבר ענק ועצום. קל וחומר אם הוא לא היה בעולם התורה. אפילו הרבנים הגדולים, תקשיבו טוב, אפילו הרבנים הכי גדולים, גדולי ישראל, ביקשו מהילדים שלהם שאף פעם לא יעזבו את התורה. כי הם לא יודעים אם התורה שלהם בעצמם, אם היא תעזור להם. הם אומרים את זה על עצמם. כשבן אדם בא לעשות גמילות חסדים, תדע לך, אתה לא גומל חסד רק עם עצמך. אתה גומל חסד עם אנשים, אם אתה עושה חסד עם אנשים, אתה למי עוזר? אתה עוזר לעצמך, אנשים לא יודעים את זה. אספר לכם איזה מעשה שאני סיפרתי לו כבר באיזה שיעור. יש איזה אחד שלא נגיד שהוא מקורב אליי, הוא מנהל בהוצאה לפועל. הוא המנהל הרשע בהוצאה לפועל. אומר לי הרב, אני אספר לך משהו, עד אותו מעשה, אני הייתי המנהל הכי רשע בעולם. אני מבטיח לך את זה. כולם בקומה ידעו שאני לא עוזר לאף אחד. יום אחד היה יום ראשון בבוקר, נכנס אלינו איזה מישהו בצעקות. תעזרו לי, הבן שלי מתחתן עוד יומיים. החתונה ביום שלישי, הוא נכנס ביום ראשון. שחררו לי את הכסף, תעזרו לי, בבקשה. בוכה, בוכה, דמעות. לא יודע מה קרה לי, איזה רגש כזה בלב, כזה, לא. ביקשתי מהפקידה שתכניס אותו אליי. כן, מה אני יכול לעזור לך? בבקשה, תעזור לי, כל הכסף של הילד כלו בתוך
הוצאה לפועל, שיקלו את זה בבנק. והילד שלו יהיה בושה, אני מתבייש, תציל לי את הילד, בבקשה, תעזור לי, תציל לי את הילד, בבקשה. בוכה, בוכה את החיים. עכשיו הוא אמר, הרב, הוא אומר לי, הרב, מה זה בשבילי? שלוש לחיצות על המקלדת, נגמר, זה כלום. לא יודע מה היה לי בלב לעזור לאיש הזה, לא יודע. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, תקשיב, אני עכשיו עוזר לך, אתה לא אומר לאף אחד שעזרתי לך, אבל זה רק בגלל שילד שלך מתחתן. אני, רק בגלל זה. תודה, תודה, נשיקות ברגליים, נשיקות בידיים, בקצת אתה, טיק, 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 הרב, כמו שאמרתי לך, שלוש לחיצות להתראות. עד הערב שכחתי מזה בכלל, הוא אומר לי. עד הערב. אחרי כמה חודשים הגיע חג סוכות. אני, אשתי והילדים נוסעים למטולה. נוסעים לעשות זה. באחד מהסיבובים במטולה, באה נגדי מסעית שעברתי דרך ימין החזק, בום, נכנסתי במעקה בטיחות. עכשיו, אני, ככה כבר היד, לא יודע, אני לא זוכר, הוא אמר לי שנשברה לו, שהכתף יצא לו מהמקום. אומר, הייתי כזה מאורפל, ואני זוכר את ג'י-ג'י צורחת, וכל הילדים ככה יוצאים מהאוטו וזה, והאוטומט שלי מתחיל כבר לעלות לשן, מתחיל להישרף. ואנחנו יוצאים מהאוטו, עכשיו יש לי שלושה ילדים מאחורה. שניים יוצאים, אחד דקוע בתוך הכיסא. ואשתי מנסה לפתוח את הדלת, והיא לא מצליחה, ופותחת, וצורקת, וצועקת, הרב, מה שאני מספר לך זה בשניות, זה לא בדקות, דקות זה הרבה, שניות. צורחת, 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 פתאום מגיע אופנוע, כתוב עליו הצלה ללא גבולות. מכנה את האוטו, בום, נותן הקה על החלון, שובר את החלון, מוציא את הילד שלי מהחלון, לא עובר 10 שניות, כל האוטו לבאש. אומר, אבל אתה יודע מה אני שמעתי באוזן שלי? שאשתי צועקת, תעזור לי הילד שלי, תעזור לי הילד שלי. שמעתי את האבא הזה שבא אליי למשרד צועק לי בתוך האוזן, תעזור לי הילד שלי. שהוא יצא מהמשרד, הוא שם יד על המזוזה. הוא אמר, יהי רצון שלעולם לא תצטרך עזרה עם הילדים שלך. עניתי לו, אמן. שאתה עוזר לאנשים אחרים ועושה איתם גמילות חסדים, אתה לא עוזר להם. אתה עוזר לעצמך. אתה לא עוזר להם. אתה לא עושה להם טובה. אתה עוזר לעצמך. אתה אפילו לא יודע את זה. הייתה אישה שהרופאים הרימו ידיים. זהו. אין ילדים, חבל לך על הזמן. לא יהיה, אין כלום, גברת. אין לך שום דבר, אין מה להתעסק. אין, זהו. אתם יודעים, שאומרים לדבר כזה לאישה, זה זהו, זה נשבר העולם, חרב העולם, נגמר. אישה בלי ילדים, אמרה, רחל אימנו, ואם אין לי בנים, מתה אנוכי, עדיף שאני אמות, שיקח אותי, זהו. ואם אין, שיקח אותי, זהו, מה נצחה? שאומרים לאישה כזה דבר, אין כזה, אין. הלכה לרב שלה, התחילה לבכות. הרב, בבקשה, אני צריכה ישועה, אני צריכה זה, אמר לה, זה רק אצל השם. מפתח הפרנסה, מפתח החיים והגשמים, זה אצל השם יתברך. אין. מפתח של הבנים, זה רק הקדוש ברוך הוא. זה אף אחד אחר לא, רק השם יתברך. תדעת שכתוב בחובות הלבבות, שהקדוש ברוך הוא לא חייב לנו כלום. אנחנו חייבים לו. הוא עשנו ולא אנחנו. הוא עשה אותנו ולא אנחנו. הוא חייב לי כלום. אני חייב לו הרבה. ככה הוא אומר. הוא אומר לה, את תעשי משהו שאת לא חייבת, והשם יתברך עשה משהו שהוא לא חייב. פשוט מאוד. היא חשבה עם עצמה, הלכה משם עם הכוס מים שהוא הביא לה, בוכה, בוכה. מה אני אעשה, מה אני אעשה, מה אני אעשה? טוב. הלכה להתנדב בבית חולים. שעה בשבוע. כל יום שלישי הולכת להתנדב. ראתה שיש לה עוד קצת זמן. שעתיים בשבוע. עוד בית חולים. 3 שעות בשבוע. 3 שעות בשבוע, 3 ימים. וככה עשתה כל הזמן. והתנדבה והעריכה. היא מספרת. 3 שעות בשבוע. 3 ימים כל שבוע. כל שבוע, השם יתברך הביא לי 3 ילדים. אתה יודע למה? כי אתה עושה משהו שאתה לא חייב, והקדוש ברוך הוא עושה משהו שגם הוא לא חייב. אם אתה עוזר לבן אדם שאתה לא חייב לעשות, ואתה לא חייב, תדע לך, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך גם משהו שהוא לא חייב. אומר, וכל שכן,
אם הוא עושה מצוות ומעשים טובים, הוא מזכה את הרבים, שהוא גומל חסד לנפשו, הוא לא עושה חסד רק עם נפשו, הוא עושה חסד לנפשו ואביו ואמו. ופה זה החידוש הגדול של השיעור. תדע לך, רוני צדיק שלי, שאתה מזמין שיעור תורה, או כל אחד מישראל שמזמין שיעור תורה, אומר הפה ליועץ, שמי שעושה זיכוי הרבים ומזכה את הרבים וגומל חסדים איתם, הוא גומל חסד עם קודשא בריחו. הוא עושה גמילות חסדים עם מי? עם השם יתברך. כי שעם ישראל צריך לשמוע תורה ולהתחזק. ובזכות מי זה? בזכותך? זה לא גמילות חסדים רק עם הכלל ועם כל עם ישראל, הוא כותב. אתה עושה גמילות חסדים גדולה ועם כל העולמות העליונים והתחתונים. למה? שאתה מזכה את הרבים. אתה גורם לעם ישראל לשמוע שיעור תורה, אין בבנסת הקדוש הזה, אין בעיר הזאת, אין בארץ, אין בעולם. אין דבר יותר נחשף לקדוש ברוך הוא מגמילות חסדים. ואומר הרב, ובמידה שאדם מודד, בא מודדים לו. ורב חסד מתה כלפי חסד. תדע לך, הקדוש ברוך הוא זורע צדקות, מצמיח ישועות. ביום שאתה תעשה חסד עם בן אדם, הקדוש ברוך הוא לקח את השיעור הזה, את השיעורים האלה, נטע אותם ליום פקודה. כי הקדוש ברוך הוא רב חסד ומתה כלפי חסד. אומר, ושישלם הקדוש ברוך הוא גמולו ועושה איתו חסד ומתנת חינם. כך הוא יעשה חסד עם כל אדם. כמו שהקדוש ברוך הוא עושה איתך מתנות חינם בהרבה דברים, שהוא לא חייב להביא לך, והוא מביא לך. והוא לא חייב לתת לך, והוא נותן לך. דע לך, ככה תתנהג עם כל בן אדם. אל תחשוב איך אתה מוציא ממנו. תחשוב איך אתה נותן לו. תחשוב איך אתה נותן לו אם אתה יכול. אין ברוחניות. כל שכן בגשמיות. השם העשיר אותך. הוא לא סתם העשיר אותה, השאיר אותך בשבילך. אמרו לחפץ חיים, למה אתה לא משאיר לילדים שלך ירושה? כמו שאני התפללתי לשם וקיבלתי, שגם הם יתפללו לשם ויקבלו. כי אם אני אשאיר להם, הם לא יתפללו לשם, כי יש להם. פיזר את כל העון שלו לצדקה. הכל לגמילות חסדים. הכל. למה? הוא אומר, אם אני לא ידאג לעצמי, מי ידאג לי? אם אני לא ידאג לנפש שלי, מי ידאג לנפש שלי? מי? אני אחכה שהילדים שלי עשו לי השכרה, זה ככה אני אומר, ככה זה מהניסיון של החיים שלי. אני אחכה שהילדים שלי עשו לי השכרה, פעם בשנה, אולי ישכחו, אולי לא. אני עושה לעצמי. אני לא יודע אם מישהו ייתן לי ויעזור לי פעם. בגלל זה אומר, שאתה עושה, תדע לך, אתה מתה את הכלפי חסד לעצמך גם. אומר, ואם גדול החסד הנעשה עם היחיד, על חד כמה וכמה הרים המכשול מדרך הרבים, או שעושה צורכי רבים, יגדל שכרו לפי רוב הטובה, לפי מה שרבו וכליה נותן שכרה עליה. תדע לך, אומר פה רבי אליעזר פפו, ככל שאנשים יצפו בשיעור תורה יותר אנשים, כמו שעשינו בשיעור אצל שחף, עם כל התקצירים שיצא, הגענו למעל 300 אלף צפיות, אצלו. רק משיעור אחד שעשינו. זה השיעור הכי נצפה שלנו. אומר הרב פה, ואם לפי רוב הטובה שקורה, לפי מה שרבו חוליה, נוטל שכרה עליה, ככל שיש יותר, כן המרבה הרי זה משובח. כי מה אדם לוקח מפה? זה מה שאני אומר לאנשים. את הבוגטי שיש לך, מה תיקח איתך? את התורה, מצוות וגמילות חסדים שעשית. זהו. תשקיע בתורה. תשקיע בדברים אחרים, אבל במה תשקיע הכי הרבה? בדברים שיש להם ואוכל מפורותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. שזה הכל גמילות חסדים והתלמוד תורה. זהו. תשקיע בילדים, כי הם הפירות שאתה משאיר פה. מהם יהיה קדיש. יש פה מישהו, יציק הצדיק, לפני איזה כמה זמן, היינו אצלו גם בשיעור תורה. לפני כמה זה, השבועיים, משהו כזה? שבועיים? הלא שבועות, משהו כזה? הוא אמר לי, משהו לקחתי איתי את זה לכל החיים. עשה לי צמרמורת בכל הגוף. אומר לי, הרב, תראה, אנחנו לא משפחה כזאת דתית. לא, ממש לא. הוא אמר לי, אבל אמא שלי אמרה לי רק דבר אחד, שהייתי בן 5, בגיל 6. אתה מסתכלת עליי ואתה אומרת לי, אתה יודע מה אתה? אתה הקדיש שלי. אני יודעת שאתה זה הקדיש שלי.
אתה זה, רק אתה, אתה זה הקדיש שלי. עד היום, אני בן 40 ו... 40. עד היום, אני זוכר את זה שאמא שלי אמרה לי את זה. ואני, אמא שלי נפטרה, ואני לא עוזב את הקדיש עד היום. לא משפחה, אתה יודע, לא בני תורה ולא זה. אבל אני יודע שמה שאני יכול לעשות בשביל אמא שלי זה מה שהיא אמרה לי. אתה זה הקדיש שלי. זה הגמילות חסדים שהאדם עושה. מזה יש לו את כל הטוב שבעולם. חס ושלום, שבן אדם לא יעשה דברים שמכעיסים את השם, ולא החטאת הרבים, ולא דברים איומים שיכולים לעשות לשם רע, אלא להפך, לעשות כמה שיותר גמילות חסדים והתורה. למה? קודם כל הוא אומר, הפה ליועץ, בשביל עצמו. שאתה תעשה בשביל עצמך, במילא הכלל כולו ישפיע על כולם. אתה עושה זיכוי הרבים ותורה, או-הו, לילה ולילה. ככה אומר. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. אני מקווה שמהשיעור הזה השכלנו, ואם היינו אנשים שהם טובים וגומלי חסדים, נהיה אפילו הרבה יותר מזה. נשקיע בזה הרבה יותר מהזמן שלנו. ניתן לאנשים שצריכים את הרוחניות הזאת, שזה המעלה הגבוהה ביותר. לתת לבן אדם ולחזק אותו ברוחניות, כי הרוחניות מחזיקה את האדם. נפש חולה, גוף חולה. גם אם הגוף הוא בריא, בסוף הוא יהיה חולה. למה הנפש של הבן אדם חולה? אבל כשאתה מחזק לבן אדם את הנפש, ואתה נותן לו להתחזק משיעור תורה, שמשיעור תורה הוא יכול לצאת ולהגיד, או, אני צריך להשתנות, או, צריך לאכול רק אשר, או, להניח תפילין, להתפלל כל יום להשם. זה המטרה של השיעורי תורה. השיעורי תורה, אני מדבר על השיעורי תורה שלי. לא יוצא מפה חרדים, אני גם לא מחפש את זה. אני מחפש שאנשים יהיו בני אדם. שאנשים יהיו בני אדם. שבן אדם יהיה בן אדם ערכי, טוב, אנושי. אמרתי את זה לפני כמה ימים, אל תתפעלו מאנשים שיש להם ידיעות בתורה, והוא יודע את כל השעס וזה, אל תתפעל מזה, אל תתלהב מזה. תלהב בן אדם שאתה רואה שיש לו מידות טובות, שיש לו ענווה, שיש בו הרבה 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 ערכיות, שזה הכי חשוב. כי אומר הגאון מווילנה, בספר שלו אבן שלמה, על ההתחלה הוא כותב את זה. אם הגעת לעולם הזה ולא עבדת על המידות שלך, למה לך חיים? למה באת לפה בכלל? יש אנשים שבאים לעולם הזה, הם חושבים שהם באים לכל מיני שטויות, והם משקיעים את הכסף שלהם, תקשיבו טוב. התקשרו, ואחד מהאנשים שאני מכיר אותם, לבטל שיעור תורה, כי אין להם כסף מספיק לצילום ולעריכה ולהגעה של הרב. אבל כסף לאלכוהול יש, כסף לסמים יש, כסף לאוכל יש, כסף לזמרים יש, יש הכל. איני צרה באף אחד, אין לי צרות עין באף אחד. הבן אדם יכול להשקיע 40-50 אלף שקל ל-45 דקות של זמר שמגיע, שעשר שנים הוא כבר שר את כל השירים, אותו דבר. אתה יודע כמה שיעורי תורה אפשר לעשות ב-45 אלף שקל או ב-40 אלף שקל? אין לי עין צרה באף אחד, שכולם יתפרנסו בכבוד ובעין יפה ואני בעד. אבל שהתקשרו לבטל שיעור תורה על דבר כזה ואמרו לנו אין לנו מספיק בשביל זה, הרב גם היה מוכן גם לבוא בחינם, אין בבעיה. אבל בשביל כולם יש, אבל בשביל התורה אין, שאת התורה לוקחים ואת כל מה שאמרתי פה משאירים, את האלכוהול, את הסמים, את השתייה, את האוכל, הכל משאירים פה. צריך לטפח את הדבר הזה, צריך להשקיע ברוחניות, צריך להשקיע במה שאתה לוקח איתך, צריך להשקיע בדברים הטובים שבחיים. ומה זה אין לי טוב אלא התורה, שמהתורה יוצאים בני אדם. מהשיעורים שלנו אני משתדל, משתדל מאוד, מה שהשם נותן לי. שיצאו בעלים לא בוגדים בנשים שלהם, שיצאו נשים שלא בוגדים בבעלים שלהם, שזה השיעור אצלך. ושמהשיעורים שלנו יצאו אנשים שמכבדים את ההורים שלהם, זה השיעור אצלך. שאנשים שהיו שופטים אנשים לכף חובה, זה מהשיעור אצלך, שישפטו אותם גם לכף זכות, ואת מי, ולמה, ואיך, ואיך נהיים בני אדם יותר טובים. זה השיעורי תורה. שיעורי תורה זה לא כיפה וזקן, זה להיות בן אדם. זה לצאת בן אדם יותר טוב. ממה אנחנו מביאים את זה? הכל מהתורה. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותי. אני מודה לכם על זה מאוד. על זה שהזמנתם אותנו היום לפה. על מי שבא ותרמה את הצילום והעריכה של פה היום. שבעזרת השם יהיה לעילוי נשמת חביבה בת פנינה זכרונה לברכה. יוסף בן שרה זכרונה לברכה. ועובדיה בן אסתר זכרונה לברכה.
ושכל השיעור תורה הזה גם יהיה לנשמת תרז דהן בת עשר זכרונה לברכה, ושל אבי לפי הבדלות בין החיים לחיים, שהקדוש ברוך הוא ישלח ברכה והצלחה לרוני עובד בעזרת השם, בזכות השיעור תורה הזה, בזכות כל הדברים שנאמרו פה היום, שתעלה מעלה מעלה בכל מעלות הקדושה, שנדבך ייתן לך כוח, לך ולכל המשפחה, ולאשתך הצדיקה שתמיד היא מאירה פנים, ותמיד היא, שמעתי גם ממך שאוהבת את התורה ואת המצוות, שתמשיכו תמיד לעלות מעלה מעלה בכל העולמות, לך ולכל הסבים ולכל הסבתות ולכל מי שפה, שיהיה לכם בריאות, הצלחה בכל מעשה ידיכם, שתזכו לראות תמיד בשמחת כל הצלחה לעצמכם, הסמכות הטובות שלהם, ושיהיה לכם בריאות ואריכות ימים, ושתעלו תמיד תמיד לתורה הקדושה, אין ברוחניות, אין בגשמיות. שיהיה לכם ברכה והצלחה כל הימים. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, אם זה לבית, אם זה לבית כנסת, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קרא הקדוש, תודה רבה לכם. השם יתברך יזכה אותנו תמיד לדברים טובים, לישועות ולנחמות, שהשם יתברך ייתן לכם כלבכם הטוב, וכל עצמכם ימלא בעזרת השם, שהשיעור תורה הזה יהיה מגן על כל עם ישראל בכל מושבותיהם, שיהיה לה הצלחת כל חיילי צה"ל, שיהיה לה שבת כל החטופים במהרה בימינו, נחזרו הביתה בריאים ושלמים, הן בגופם, הן ברוחם, הן בנפשם, בריאות איתנה ורפואה שלמה, אמן ואמן. תודה רבה לך אהוב שלי, אני מודה לך על זה מאוד. קהל הקדוש, תודה רבה לכם ששמעתם, הקשבתם, שאנחנו תמיד נזכה בשמחות טובות, ישועות ונחמות, אוהב אתכם, תודה רבה. רבי חנן בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. תודה, תודה שלום. אמן.